שאלו אותנו לגבי ABR, יום העצמאות, הבא עלינו טובה, האם צריך להגיד תחנון או לא צריך להגיד תחנון. רבותיי היקרים, בבית כנסת של מרן עובדיה יוסף, זכר צדיק קדוש לברכה, לא אומרים תחנון ביום העצמאות. ותמיד שהתפעלו עם הרב, תמיד הוא אמר, ככה בשוף התפילה, שאנחנו צריכים להודות לקדוש ברוך הוא, על הניסים, שזכינו לשבת בארץ ישראל, בארץ הקודש. לצערנו בהרבה בתי כנסיות, יש מחלוקת ביום הזה, אם לומר תחנון והלל או לא. לכן, צריך להזהיר את הציבור, העיקר לעשות מחלוקות. אדם שלא אומר תחנון ביום הזה, ודאי שהוא לא יותר צדיק מהרב עובדיה יוסף. לכן רבותיי, היום הזה, כמו שאמר מרן הגאון הרב מרדכי אליהו, הרב עובדיה יוסף, היום הזה, צריך לעשות אותו יום קדוש, לעשות מנגלים, מצוין, אבל להגיד דברי תורה, לא לדבר לשון הרע בזמן המנגלים שמתאספים משפחות, להיזהר בזה מאוד, כן, מה שיכולים זה בסך הכל, אם כבר אנחנו עושים את זה כיום קדוש, אז עד הסוף, כן, לימוד תורה, להתפלל לבית מקדש, לארח את ריח, איך אומרים, את הבשר ולארח את ה... כן, להתפלל, להזכיר לנו שצריך שהגאולה השלמה בעזרת השם, כן, תהיה בעזרת השם, שיבנה בית מקדש. בכל פנים, צריך לזכור, שאומר הלל, תגיד, לדעת מרן בלי ברכה, יש פוסקים שמתירים ברכה, למשל, בגוש עציון, שימים ברכה, תבוא עליהם ברכה, יש להם על מי לסמוך. אלה שהולכים לדעת מרן, לא עשו עם ברכה. אנחנו עושים הלל, ללא ברכה, ולא אומרים תחנון, ככה אנחנו עושים תמיד אצלנו. טוב, חזק וברוך, שיברך את כל עמו ישראל.